אבל עשיתי טאי צ'י, התחלתי לעשות טאי צ'י. והיום זה כבר חודש בערך, יותר, חודשיים. היום חודשיים, שפעמיים בשבוע אני עושה טאי צ'י, עם זיווית, שמביאה לכלבה שלי אוכל כל פעם, כזה ממתק. ולפני זה עוד התחלתי ללכת קצת, אני, קשה לי היה ללכת משום מה, הייתי מתעייף מהר נורא. החלטתי לעשות סיבוב לא קשה, להיכנס ברחוב, ברחוב שלנו, בורלה, לעבור דרך גן ג'ילבר, לצאת החוצה, ללכת בלוי אשכול את כל הדרך ולחזור ולעשות סיבוב כזה. אני לא יודע, זה בערך אולי קילומטר וחצי, שניים, לא יותר, אולי פחות אפילו. והייתי מתעייף נורא מהר, ונכנסתי טיפה לקוצר נשימה אפילו מהעייפות, בייחוד בשליש האחרון של המסע הזה, כן? ואז החלטתי להמשיך למרות הכל, אבל הייתי מתיישב שם על איזה ספסל, או תחנת האוטובוס, שזה קרוב כבר לשני שליש הדרך. ובפעמיים שלוש האחרונות, פתאום גם יצאתי באיזה מרץ מחודש כזה, ועברתי את הגן בקלות, והכלבה כבר מכירה את הדרך, אז לא הסתכלתי אחריה, והיא רצה לחפש אותי. והלכתי והמשכתי ללכת, והגעתי למקום, וחזרתי הביתה, ולא נשכבתי כמו פגר על המיטה, עד שנשימתי תחזור אליי, אלא חיכיתי לזיווית, וגם בוני חיכתה לזיווית, בוני זו הכלבה.